ואומר, ואי אפשר לזכות לכבוד הזה, לכבוד אלוקים, להשראת השכינה, אלא על ידי תשובה. שאדם יחזור בתשובה. עכשיו, מה זה לחזור בתשובה? איך עוזרים בתשובה? אז אומר רבנו, ועיקר התשובה, כשישמע בזיינו ידום ואשתו. זה עיקר התשובה, רבנו אומר. פה, יש פה שאלה. כשאנחנו פותחים הלכות תשובה ברמב״ם, או מסתכלים בעוד ספרים של מתקופת הראשונים, אנחנו רואים שהם אומרים לנו הלכות תשובה אחרות. לא כתוב עיקר התשובה ישמע בזיינו ידום ואשתו. הרמב״ם אומר, מה עיקר התשובה? שאדם מתחרט, יתוודה על מה שהוא עשה בעבר, יתחרט, יקבל על עצמו שהוא לא יעשה את זה יותר, זה נקרא תשובה, ככה הרמב״ם כותב. שואלים, למה רבנו בכלל לא מזכיר את זה? רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע בזיינו ידום ואשתו. אומר לך בכלל דרכים אחרות בתשובה. אז זו שאלה שהרבה פעמים שואלים על, על התורה הזאת. אז צריך לדעת כלל גדול מאוד בזה. זה יסוד כללי. קודם כל, מה זה תשובה? מה הכוונה תשובה? כתוב בספרים, תשובה זה תשוב A. זה האותיות, תשוב A. צריך להשיב את ה-A למקומה. ה-A התרחקה מהמקום שלה, תחזיר אותה למקום שלה. מה, על מה רומזת ה-A הזאת? ה-A הזאת רומזת על הנשמה שלנו. על הנפש, רוח, נשמה שלנו. זה ה-A האחרונה של המילה, שם הוויה. היא התרחקה. אנחנו התרחקנו מהמקום האמיתי שלנו. המקום האמיתי של כל יהודי זה להיות בארמון המלך. ארמון המלך זה כיסא הכבוד. זה להיות כל הזמן בדבקות ולהרגיש את אור השם. זה המקום האמיתי של כל יהודי. העבירות, הגלגולים, הדורות, הרחיקו אותנו מהמקום שלנו. אנחנו רוצים לחזור למקום שלנו, להשיב את עצמנו למקומנו. זה נקרא תשובה. תשובה זה שאדם חוזר למקום האמיתי שלו. והמקום האמיתי שלנו, של כל יהודי, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, זה להיות בארמון המלך. כי כולנו בני מלכים. זה המקום האמיתי שלנו, להיות בכיסא הכבוד. זה להרגיש כל הזמן את אור השם, דבקות בשם. זה המקום האמיתי שלנו. זה נקרא תשובה. לחזור למקום. אומר החידה, ובאמת יש הרבה דרכים של תשובה. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם הרבה דרכים של תשובה. זה לא שיש דרך אחת של תשובה. הרמב״ם אמר דרך אחת. ויש ספר אחר שנקרא ספר הרוקח, כותב הלכות תשובה אחרות. והרבנו הרי כותב הלכות תשובה אחרות. אומר על זה החידה. החידה אומר שבאמת הכל אמת. העיקר זה שיש פה דרכים, עצות, כלים, שאדם יכול לתקן את עצמו ולחזור לארמון המלך. לחזור להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז לכן מה שרבנו אומר, עיקר התשובה ישמע בזיינו ידום ואשתו. הוא מסביר רבי נתן, של הדורות האחרונים, לדורות שלנו, הדורות האחרונים, רבנו גילה לנו את היסוד הזה, שבדורות שלנו, עיקר התשובה זה, לקיים את זה הלכה למעשה ישמע בזיינו ידום ואשתו. זה, לדורות שלנו זה עיקר התשובה. ובאמת, רבנו זה לא הראשון שאומר את זה, כי כבר רבנו הרי בעצמו גם אומר את הדבר הזה. שרבנו הרי כותב כל כך הרבה תעניות, לתקן כל עבירה ועבירה, ואומר, רבנו הרי אומר, ומי שלא יכול לקיים את כל זה, והיום בוודאי שספק אם יש בן אדם אחד בדור שיכול לקיים את התעניות של רבנו הרי, אז אומר רבנו הרי, ומי שלא יכול לקיים את כל זה, על כל פנים, ישמע את הביזיונות שלו, יקבל אותם באהבה, ובזה יחופרו אבונותיו. יש בזה יסוד, סוד מאוד גדול, שבשעה שאדם מקבל באהבה, בשעה שאדם מקבל באהבה את הביזיונות, אין תיקון יותר גדול מזה. זה צריך לדעת. פעם שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר שלמה הדבר דומה, אנחנו רוצים להגיע לקומה גבוהה. ברוחניות, בעבודת השם, יש מדרגות. אבל לפעמים זה קומה מאוד גבוהה ואנחנו עייפים, אין לנו כוח לעלות במדרגות. אז מה עושים? נכנסים למעלית. לוחצים על הקומה וישר היא עולה. אמר שהאדם שומע ביזיונות, מקבל ביזיונות באהבה, הוא נכנס למעלית לחץ והוא רואה ברגע אחד עולה לקומה. אם אתה לא מקבל ביזיונות באהבה, תעבוד את הקדוש ברוך הוא הרבה, תתפלל, תתבודד, תלמד הרבה תורה, תתקן את עצמך, תגיע. אתה רוצה לחסוך, אתה רוצה לקפוץ, אתה רוצה להגיע לקפיצות בעבודת השם, הקפיצות בעבודת השם נעשים על ידי זה שאדם מקבל ביזיונות באהבה. זה כמו מעלית. לחצת על קומה, אם אתה שותק קצת על הביזיונות, אז עלית לקומה עשירית. אם אתה שותק הרבה על הביזיונות, אתה יכול ישר לעלות לקומה 100. אין בעיה. כמה שאדם זוכה לשמוע, לקיים, ישמע בזיונו ידום וישתוק, הוא זוכה לעלות למעלה. וזה שכל העולם בדיוק הפוך, השכל של העולם זה בדיוק הפוך מזה. היום, בכל העולם,
כל החברה שלנו, מה זה? אני אשתק שמבזים אותי? זה נקרא לא יוצלח, פרייר, ועכשיו יתאפסו עליי, ומה יעשו לי? אתה, הרבה פעמים אמרתי לאנשים שאמרו לי ככה, מה זה, יתאפסו עליי, ישגו אותי. אמרתי לה, אתה יודע מה? בוא תעשה ניסיון. בוא תנסה 10 ימים, תקבל על עצמך כל מה שיבזו אותך, תשתוק. 10 ימים, בוא, רק תראה מה קרה. אני רוצה להגיד לכם משהו, אדם שיקיים את זה, פתאום יראה איך הכל מצליח. פתאום הכל מסתדר, הכל מצליח. מה שאנחנו מקלקלים לעצמנו, שאנחנו עונים, על מה שמבזים אותנו, אנחנו גורמים לעצמנו לא להצליח. ברגע שאדם שותק, פתאום נפתחים לו כל הדרכים. פתאום הוא יתחיל להרוויח ממון, יצליח, מה שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה להצליח, פתאום הוא יתחיל להצליח. כי זה סוד, זה סוד מאוד גדול לדבר הזה. ישמע בזיינו ידום וישתוק, זה סוד ההצלחה. אז אבנו אומר, עיקר, מה שאדם, אנחנו מתקנים את עצמנו, מתקנים את עצמנו, ועל ידי שאדם מקבל את הביזיונות באהבה. מה זה עושה? פעם שמעתי, לפני כמה, הרבה שנים שמעתי, אחד מהצדיקים, שאמר פירוש נפלא מאוד, למה ישמע בזיונו ידום וישתוק, זה תיקון כל כך גדול. אמר, ברגע שמבזים בן אדם, מה קורה בתוך האדם? עכשיו אדם באים, ובדרך כלל, אם הוא זוכה, אז הוא מקבל את הביזיון בדיוק בזמן הנכון, ברגע הנכון, שהוא לא מוכן לזה, שזה זה לא שעכשיו הוא בא, הוא מוכן, הרי אני מקבל ביזיונות באהבה, ומה שיגידו לי עכשיו אני אקבל את זה באהבה. כשרוצים להביא את האדם תיקון, יודעים לבלבל אותו, לעשות להסחת הדעת, עכשיו הוא בצמצום ובקטנות, ובדיוק אז מגיע הביזיון. זה כמו חץ, זה נזרק, עובר את כל המסכים ונכנס לתוך הלב, הביזיונות. ברגע שזה מגיע לתוכנו, הביזיון, מה קורה לנו? מה בעצם זה עושה? יש, רבנו אומר פה בתורה, יש דמים, בתוך האדם יש דמים. יש דמים טהורים, אבל יש גם דמים עכורים. דמים עכורים זה נקרא כל הדמים של המידות, של התאוות. איך שאדם מקבל ביזיון, מיד כל הדמים מתעוררים. ואז אנחנו מרגישים כזה לחץ בלב, וכל הגוף מתחיל, הדמים מתחילים לרוץ בכל הגוף, זה נקרא התעוררות, כל הגבורות, כל האש הפנימית באדם מתעוררת, ואז באופן טבעי, מה האדם רוצה לעשות? מה אנחנו בעצם רוצים לעשות? לשחרר את זה החוצה. זה בעצם מה שאנחנו ישר עונים ורבים ומרביצים, יורים אחד בשני, זה האדם לא יכול לסבול בתוכו את כל האש של, את כל האש של הגבורות שמתחילים להתעורר בתוכו. מה הוא עושה? הוא מחפש פתח להוציא את זה החוצה. אז הוא מרביץ לשני, הוא רב עם השני. אז אנחנו מוציאים את כל הגבורות החוצה. ברגע שאדם שותק, מה הוא עושה? הוא שותק, הוא לא נותן לגבורות לצאת החוצה. הוא נשאר כולו עם האש הפנימית. אז אמרה, שמעתי זה מאחד הצדיקים, רב עקיבא שמו שמע דבר נפלא. מה האש הזאת עושה? מה היא פועלת האש הזאת? אם אתה שותק, היא נשארת בתוכך. אם דיברת, ענית, יצא החוצה. אבל אם שתקת, היא נשארה בתוכך. היא מתחילה להסתובב בתוך הגוף של האדם ולשרוף בתוכו את כל הרע. אז על ידי זה נשרף הרע בתוך האדם. ואז רבנו אומר, האדם הופך דמים לדום. מה זה דמים לדום? הוא הופך את כל הסערת רגשות שלו, את כל הדמים האחורים שלו, הוא מזכך אותם. זה ממש כל פעם שאדם שותק לביזיונות, זה עירוי דם. מה, הוציאו לו את כל הדמים, שמו לו דמים חדשים. החליפו לו את כל הדמים. הוא מתקן, בפנימיות שלו, הוא מתקן את עצמו בתיקון מאוד גדול. וככל שאדם זוכה ללכת עם הדרך הזאת יותר ויותר, אז האדם פתאום, הצדיקים שהם מקבלים ביזיונות, אז יודעים מה הם שומעים בביזיונות? פתאום הם שומעים שירות ותשבוכות. יש כאלה צדיקים שכל פעם שהיו מבזים אותם, היו שומעים כבר את שירת המלאכים. למה? פעם שמעתי ש... כשמשבחים בן אדם, אומרים לו, אתה כל כך חכם, אתה כל כך מוצלח, אתה בן אדם טוב, אז הבן אדם לא יכול לדעת אם באמת גם משבחים אותו בשמיים. אי אפשר לדעת. רבנו ארי אומר, לפעמים משבחים את האדם פה ובשמיים צוחקים ממה שמשבחים אותו. אומרים, את מי אתם משבחים? זה אלמא דשיקרא. מה אתם משבחים את הבן אדם הזה? איזה טוב הוא, איזה חכם הוא. זה טיפש הכי גדול, אז מה, אז הוא אמר איזה 3 משפטים מוצלחים, אבל בכלל, בשמיים יודעים שהוא טיפש גדול. רבנו ארי אמר שלפעמים משבחים אדם פה ובשמיים צוחקים מהשבחים האלה. לכן הוא אמר, בגלל זה הוא אמר, לא לשבח בן אדם בשעת ההלוויה שלו יותר מדי. למה? כי משבחים שבחים שאין בו, אז בשמיים עכשיו יושבים וצוחקים על כל ההלוויה הזאת.
כך אומר רבנו אריה הקדוש. לכן צדיקים אמרו שבשום פנים באופן לא ישפכו אותם בהלוויה. הם פחדו שהם יבואו לשמיים ואז יהיה צחוק, יעשו מהם צחוק, אז זה שיפכו אותם פה למטה. אז כשמשפכים בן אדם, אדם לא יכול לדעת אם זה האמת. זה אלמא דשיקרא. זה הכל יכול להיות, זה הכל יכול להיות שקר. אבל שמעתי, אם מבזים אדם בעולם הזה, עכשיו באים והם מבזים אותו. אומרים לו, אתה כזה וכזה וכזה, הוא שותק. אז אם הוא זוכה לשתוק, אז בוודאי עכשיו משפכים אותו בשמיים. השבחים בשמיים יורדים למטה, מכיוון שיש דרך ארוכה. יש דיבורים, בשמיים יש דיבורים של שבחים על בן אדם. אז יש דרך ארוכה, בדרך האותיות מתבלבלות, הם מתהפכו. כשזה מגיע למטה, אז השבחים הרבה פעמים הופכים להיות פה בעולם הזה ביזיונות. אז עכשיו בא מישהו ובזה בן אדם, אומר לו, אתה הכי גרוע, אתה שוטה, אתה רשע וכן הלאה. אז זה באמת שעכשיו שיפכו אותו למעלה. רק בדרך האותיות התהפכו. אז תשתוק, רק תשתוק. אם שתקת, תדע לך שעכשיו אמרו לך שבחים עליך בשמיים. אז אם אדם רוצה לדעת מה אומרים עליו בשמיים, שידע, בשעה שמבזים אותו, אם הוא שותק, סימן שמשפכים אותו בשמיים. רק אם הוא ענה, אז יכול שהוא מקלקל את כל הצירופים האלה. אז אל תקלקל, כי עכשיו יש לך צירופים שלמעלה משפכים אותך, אל תקלקל את זה. אז זה מה שרבנו אומר, שישמע ביזיונו ידום וישתוק, זה עושה תיקון מאוד גדול באדם, זה מזכך אותו מכל הדמים האחורים שלו, והוא זוכה, הוא זוכה לכבוד אלוקים. זוכה לכבוד אלוקים, רבנו אומר לנו פה, תיקון המידות ותיקון התאוות, קודם אמרנו בהתבודדות, עכשיו רבנו מגלה לנו עוד דרך, שכל פעם שאדם זוכה לשתוק לביזיונות שמבזים אותו, כל פעם שאדם שותק, אז על ידי זה נמשך עליו תיקון מאוד מאוד גדול של תיקון המידות ותיקון התאוות. על כל שתיקה, על כל ביזיון שאדם שותק, זה שווה בערך אלף שעות התבודדות. אז מי שלא יצא לו להתבודד, יש כאלה שמקפידים, ברוך השם, כל יום להתבודד, לא יצא לך להתבודד, אז תבקש מהשם שישלח לך איזה ביזיון, תשתוק, זה עשית את השעה התבודדות היום. לכן אם בתחילת היום ביזו אותך, אז אתה לא צריך להתבודד היום, אם שתקת. אז אתה פטור מהתבודדות היום. למה? כי כל שתיקה לביזיונות, זה עושה תיקון של אלף שעות התבודדות. זה מזכך את הדמים של האדם. זה מה שרבן אומר. מוסיף על זה, אחד המפרשים של הליקוטי מוהר"ן, הביאור הליקוטים, ואומר, הביאור הליקוטים, שהוא שואל שאלה. הוא אומר, רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. מה יקרה, יהיה איזה מצב, עכשיו אין אף מתנדב, אף אחד. אמנם היום בדור שלנו זה פחות בעיה, כי יש ברוך השם הרבה מתנדבים לעזור לנו להגיע לעיקר התשובה, לתיקון התשובה, אז הרבה ביזיונות יש. אבל, אומר הביאור הליקוטים, מה יהיה מצב, עכשיו כמה ימים אדם לא רוצה לבזות אותנו. אין אף מתנדב עכשיו לבזות אותנו. מה יהיה? אז אומר יסוד נפלא מאוד, אומר הביאור הליקוטים. אומר לפעמים, כשהרבנו אמר ביזיונות, אז הוא התכוון לא רק שבני אדם מבזים אותם. זה בחינה אחת, אבל יש עוד בחינה. יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא מבזה את האדם. מה זה הביזיונות שהקדוש ברוך הוא מבזה אותנו? כל אי הצלחה, כל חוסר הצלחה שיש לאדם בעולם הזה, אם זה בדברים ברוחניות או בדברים בגשמיות, שאדם לא מצליח בהם, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא שולח לך ביזיון. וזה פוגע באדם. אדם נהיה עצוב או נופל ברוחו, למה אני לא מצליח? אדם רוצה, עכשיו הוא אומר, כל יום אני בעזרת השם קם בבוקר ומתפלל שחרית, לומד לפני העבודה שעתיים תורה, והלך לישון מוקדם כדי לקום בשש, להספיק את כל הסדר הזה, והכין ארבע שעונים, אחד אחרי השני, סדרה של שעונים, בתשע בבוקר הוא קם, שהוא ראה את כל השעונים, הוא זרק את כל השעונים, כל שעון שיצלצל, הוא זרק אותו על הקיר, ברוב הצבים. והוא קם בתשע בבוקר. אז צריך לדעת שהדברים האלה, חוסר ההצלחה, גם בגשמיות, גם בדברים של העולם הזה, גם בדברים ברוחניות, אז אומר הביאור הליקוטים, זה ביזיונות שהקדוש ברוך הוא שולח לך. גם בזה צריך לקיים ישמע ביזיונו ידום וישתוק. מה הכוונה? איך מקיימים את זה ישמע ביזיונו ידום וישתוק? שאנחנו מקבלים את הכישלונות שלנו באהבה. שאנחנו לא נופלים לכעס, לא נופלים לעצבות, בדברים שאנחנו לא מצליחים לעשות, אנחנו לא נופלים בדעתנו מזה, אדרבה, אנחנו אומרים, אם כך השם מנהיג אותנו, כך השם רוצה, הכל לטובה, מקבלים את זה באהבה, בזה אנחנו גם מקיימים ישמע ביזיונו ידום וישתוק.
בדבר הזה. וזה שתי דרכים. שתי דרכים לקיים, ישמע בזיונו ידום וישתוק. דרך אחת זה בפשטות, לשתוק שמבזים אותנו. תמיד באו לבזות אותך, תזכור, תמיד באו לבזות אותך, אז מיד תזכור, עכשיו בשמיים משבחים אותך. אל תקלקל את השבחים בשמיים. באים עכשיו מדברים עליך דברים טובים בשמיים, אומרים רובן, תראו איזה צדיק, ככה בשמיים אומרים. עכשיו, האותיות האלה, רובן, תראו איזה צדיק, ירדו מעולם האצילות, לעולם הבריאה, לעולם היצירה, לעולם העשייה. בדרך, זה דרך ארוכה. האותיות התהפכו, הגיע לפה של מישהו, והוא אומר לך עכשיו, אתה הרשע הכי גדול בעולם. זה התהפך האותיות, בדרך, זה התהפך האותיות. אז תזכור תמיד, מבזים אותך, עכשיו הם מספרים לך שבחים בשמיים. מה אתה מקלקל? למה אתה, אם אתה כועס, אז אומרים, רגע, לא, יש פה איזה בלבול, הוא בלבל את כל האותיות, אז זה מתבלבל לשבחים בשמיים. אז אנחנו צריכים לא לקלקל את מה שמשבחים אותנו בשמיים. אתה מי צריך לזכור? אתה מקבל ביזיון, תגיד בלב, אבא, תודה רבה, עכשיו משבחים אותי בשמיים, אני ממש אני שמח. הצדיקים, הצדיקים שעבדו על עצמם הרבה הרבה שנים, איך שהיו מבזים אותם, הם היו כבר שומעים, באוזן הם היו שומעים כבר את השבח שמשבחים אותם בשמיים. לכן צדיקים היו בכזאת שמחה, איך שהם היו זוכים לקבל ביזיון, פתאום היית רואה אותם מהירים, כאילו עכשיו קיבלו איזה אור גדול, קיבלו אור גדול, משבחים אותם בשמיים, אז הם קיבלו כזה אור גדול. אז זה מה שרבנו אומר, זה תיקון מאוד גדול.